הקוסמים של המעגל השחור חושפים את המזימה שלהם ומטילים כישוף קטלני. רוקסי, בנות ווינקס והפיות של מורגנה עומדות בסכנת חיים. אבל נבו מצליח לעצור את הכישוף השחור ומשלם את המחיר הגבוה ביותר על המאמצים שלו. רוקסי סוף סוף נרדמה. את בטח מותשת לגמרי, גלום. אתה יודע, אפילו לא חשבתי על זה. חושבת על מה? אנחנו נלחמות במחשפות ובמפלצות כבר במשך שנים, ואף פעם לא חשבתי שיום אחד זה יקרה. ואני לא חשבתי שזה יקרה לאחד מאיתנו. לנבו וללילה היו כל כך הרבה תוכניות, כל כך הרבה חלומות. כל קשה ולא מבינים, שומעת אותך בליבי, אתה מחזק אותי, אל תפטרי עכשיו, כי הכל חרוס עכשיו, רוצה להיות איתך ממש בתוך ליבך. היה בינינו קסם, היה כאן שיר בעצם, שיר של פרידה. כשמתבוננת בחיי, אני שואבת כוחות ממך, ואני שר השיר גן עדן בשבילך. מודה אני לך, הכנסת אותי לתוך ליבך, יכולה להיות חזקה, להגשים חלומות בשבילך. אותך, לילה. הזעם שלך הופך אותך אפילו חזקה יותר. העולם של בני האדם ילמד לפחד מהזעם של הפיות. אין לי כלום נגד בני האדם. הצטרפתי אלייך רק כדי להילחם בקוסמים של המעגל השחור. ותזכרי, נבולה, אוגרון שייך לי. אז יכול להיות שבקשתך תתמלא בקרוב, הסיירים שלי מצאו אותם. איפה? החרקים האלה מתחבים בין הקרחונים בממד אומגה, כוכב הכלא. הם חשבו שהצליחו לברוח, אבל הם טועים. היום אנחנו נחצה את הגבולות של מג'יקס כדי לתפוס את הפושעים, ואף אחד לא יצליח לעצור אותנו. לא נצטרך את האישור של מורגנה לעשות את זה? מורגנה כבר לא מהווה בעיה. אנחנו עומדים לכבוש את הטירה, ובקרוב תהיה לפיות מלכה חדשה. אבל מורגנה היא המלכה שלנו. את בטוחה שזה הפתרון היחיד שיש לנו? מורגנה לא יכולה יותר להגן על הפיות. עכשיו זה התור שלנו. לא, הדמות שלי, היא נעלמה. לא, לא. זו חייבת להיות העבודה של נבולה. לא, לא. מורגנה. רוקסי, היה לי חלום ממש נורא. מורגנה נמצאת בסכנה. לא היינו צריכים להשאיר אותה לבד. הכל בסדר עכשיו, רוקסי. זה היה רק סיוט. והיא גם לא לבד. היא בטוחה בטירה שלה עם הפיות שלה. אבל נבולה, והפיות של הנקמה נמצאות שם איתה. יש לי הרגשה ממש איומה בקשר לזה. אני ראיתי את מורגנה. היא הייתה רוח רפאים. היא הייתה מוחזקת באיזה מקום היסטורי, והיא צריכה כל כך. זה כבר קרה בעבר. החלומות של רוקסי תמיד מתגשמים. אז בואו נזוז. אם המלכה באמת בסכנה, אסור לנו לבזבז זמן. Mm-hmm.
לאן כל הפיות נעלמו מכאן? אתם שומעים את זה, חבר'ה? אני לא מצליחה לשמוע כלום. נכון מאוד, סטלה. השקט הזה לא נורמלי. נראה כאילו כל דבר פשוט נעצר כאן. משהו עדיין זז שם. היי, קטנצ'יק. תתרחקו, חבר'ה. זה כישוף הגנה. להתרחק כולם מהכניסה לטירה. תודה, איליה. מתקפת הרמוניה! מה קורה כאן? אתה פוגע באחד והם מתחילים להתרבות. זה נראה כמו מכירת חיסול זולה. אתה פוגע באחד ומקבל שניים חינם. אנחנו חייבים להסתלק מכאן לפני שיהיה מאוחר מדי. רוקסי, המגדל. תנסי להגיע למגדל. מורגנה דיברה אליי. אנחנו חייבות להגיע למגדל, היא כלואה שם. אתן תטפלו במורגנה. אנחנו נעשי כאן את כל היצורים האלה. רוקסי, את, סטלה ופלורה באות איתי. מוזה, טקנה, אתן נשארות כאן לעזור לבנים. אנחנו חזקים מספיק כדי לדאוג לעצמנו. מתקפת הרמוניה! אולי אתם חזקים מספיק, אבל נראה אותך עושה את זה. שיהיה בהצלחה. בואו מכאן, בואו נראה עד כמה מהירים החברים האלה שלנו. שזו הדרך הנכונה? אני לא בטוחה שזו הדרך הנכונה, אבל בטוח שזו הדרך היחידה. שזה היה קל מדי. רוקסי, מה קרה עכשיו? זו הייתה רק הרגשה, משהו שנמשך שנייה, כאילו מורגנה הייתה כאן, אבל באותו זמן הייתה רחוקה מכאן. אם היא נמצאת בארמון, אז נמצא אותה. בואו נזוז. נדמה לי שהתגנבות שקטה ירדה עכשיו מהפרק. היי, אל תדאגי, מוזה, אין כאן אף אחד. זה האולם שמוקדש כולו לזכרו של פיות העבר. נראה לי שהפסלים מורים לנו לאן צריך ללכת עכשיו. כן! בואו אחריי! הנה, מכאן! ממש מקווה שהפיות מתחבאות איפשהו. כי אם מישהו הצליח לגרום למורגנה ולפיות שלה להיעלם בבת אחת, אז כדאי שנתחיל לדאוג. העזתן להיכנס למקום אליו אסור לכן להיכנס, ועכשיו תשלמו. ווינקס, מהירות!
קשוח, אז תתכוננו לרקוד! סערת שמש! ברוך שובך, סטלה. בואו נאחד את הכוחות שלנו, התכנסות מאמינות! הקרב הזה עדיין לא הסתיים. גם אני כאן. נבולה, הייתי בטוחה שאת עומדת מאחורי זה. אם היית בטוחה, בלום, אז למה טרחת להציב לי שוב אתגר כזה? היית חוסכת לך את ההשפלה שמצפה לך. להיות מובסת על ידי פיה מבוגרת כמוני. לילה, למה עשית את זה? אני חשבתי שאנחנו חברות. לא, כבר לא, סטלה. כבר נפרדנו לשלום. מה אתן עשיתן למורגנה? אלה שלא הולכים איתנו בנתיב הנקמה הם רק צללים שעומדים להישכח. כל הפיות בטירה הזאת הצטרפו אליי. מורגנה נשארה לבד. וזה הגורל של כל מי שיסרבו להצטרף אלינו. זה הגורל שמצפה לכן וגם לחברים שלכן. אתם תהיו צללים. תתכוננו להיעלם לנצח מהאור, ולמורגנה אין דרך חזרה. רוקסי! המלכה מורגנה! היום הפיות הלוחמות יצעדו לכיוון ממד אומגה כדי להעניש את הקוסמים על כל מה שהם עשו. אחריהם יהיה התור של בני האדם בכדור הארץ. אנחנו הפיות נכבוש שוב את העולם הזה ולהרוס כל מי שינסה לעצור אותנו. אז אחרי הכל את לא טובה יותר מהקוסמים. אין לי זמן להקשיב לפטפוטים שלך, בלום. תכלאו אותם בתוך המראה. את שווית את כל הפיות בדיוק כמו אוגרון. זה הרעיון שלך למעשה צדק? אל תנסי לענות בכלל, אנחנו כבר יודעים את התשובה ואנחנו לא אוהבים את זה. התרסקות סטריאו! סנב הקרב! שריון לוהט! פריזמת על! סערת שמש! רוח סתם! אתכם שוב, הגעתם מן הבול בזמן, איך מצאתם אותנו? הפסל של מלכת הפיות הורה לנו את הדרך. תעצרי אותם. טופר זה! יופי של פגיעה, רוקסי. או, תודה. אז אני מבינה שלא לקח לכן הרבה זמן כדי להחליף אותי. לילה, את תמיד תהיה אחת מאיתנו, אבל אנחנו לא נוכל להילחם נגדך, את לא מבינה? אז תסתלקו מכאן ותנו לנו לנקום את הנקמה שלנו. חייבים להניש את הרוצחים של נבו. את כבר הפתעת אותנו בעבר כשלא היינו מוכנות, אבל זה ממש לא יהיה קל עכשיו. גל מורפיקס! מגן סיריוס! לילה, את נלחמת בקרב הלא נכון! מוזה, אילו היית מסוגלת להרגיש בזם שמבעבע בי, היית מבינה ולא היית מנסה לעצור אותי. נבולה רוצה רק מלחמה. בטוח שתשיגי את הנקמה שלך, אבל באיזה מחיר בדיוק? ואחרי שתנקמי את הנקמה שלך בקוסמים, האם תרגישי טוב יותר או שתמשיכי להילחם נגד כולם בממד הקסום? תפסיקי עם הטירוף הזה, נבולה. תעצרי את הלוחמות שלך ותשחררי את מורגנה ואת האסירים. נוכל לעזור לך. אנחנו רוצות לעזור לך. כבר מאוחר מדי, בלום. בואו נזוז לפני שאני אשנה את דעתי. פיות של נקמה. להתאחד. אה? לילה, בואי איתנו. סוף סוף הגיע הזמן לפתוח את הדלתות ליקום הקסום. ממד אומגה מחכה לנו. אל תעשי את זה. בבקשה, לילה, אל תלכי. את בכלל לא דומה להן. הנערה שהכרתן שבורה, בדיוק כמו הפרח שאוגרו נתן לי. כל מה שאני רוצה זה להחזיר לו את המתנה שלו. שלום לכן, ווינקס. לא! כל הכבוד, לילה. אז בואו נתחיל במרדף. אנחנו חייבים לעקוב אחריהן ולעצור אותן לפני שלילה תעשה טעות ממש איומה. אבל מה עם אורגנה? לא נוכל לנטוש אותה בתוך המראה? למה שלא נשבור את המראה ונשחרר אותה? לא, הכישוף של האופל הוא קטלני. הוא מגן על הכלא שלנו, הוא מחלק כל מי שמנסה לפרוץ אותו. רק מלכת הפיות יכולה לשלוט במראה. אז אנחנו בידיים של נבולה. לא, אפילו שנבולה תפסה את המקום שלי, זה לא הופך אותה למלכה. אחריי, הכתר שייך לנסיכה של טירנן אוג, לבת שלי. את יכולה להציל אותי, רוקסי. אני? את...
המתוקה שלי. אני חיפשתי אותך שנים רבות כל כך. אני חשבתי שאת היית... אל תגידי את זה, רוקסי. אני בחיים, אני כאן. תמיד הייתי כאן. היית רק תינוקת כשהקוסמים האלה תפסו אותי. הקסם של אוגרון מחק את הזיכרונות ממוחו של אבא שלך. ביליתי שנים רבות במרתפים של הטירה הזאת וחלמתי שיראה אותך שוב. ובאמצעות החלומות האלה הצלחתי להגיע אלייך, ועכשיו את מוכנה לקבל את כל זה. את הפייה האחרונה של כדור הארץ, התקווה האחרונה של כולנו. הודות לחברים שלך מצאת אותנו וגילית את עצמך. את ואני דומות מאוד, רוקסי. גם אני חיכיתי המון זמן לפני שידעתי את האמת על כל המקורות שלי, ואת יודעת מה? אהבת אם שווה את כל ההמתנה. ארוכה. עכשיו אנחנו חייבים למצוא את נבולה ולשכנע אותה להפסיק את מסע הנקמה. לאן אתה חושב שאתה הולך, גנטלוס? למה אתה לא משתמש עכשיו בכישופים שלך? אתה לא כל כך קשור בלי החברים שלך? קום כבר, קוסם, תתייצב בפני הגורל שלך. מספיק עם זה כבר. נו כבר, אחיות, הן רק 5 כאן. אז אולי את צריכה לספור שוב. תפסיקו, אני פוקדת עליכן. הן יהיו בסדר? אל תדאגי, הן יחלימו ממש מהר. אבל בינתיים גנטלוס שוב הצליח לברוח. לא לאורך זמן, הוא יעזור לנו למצוא אותו. עית לבן תמצא את העקבות של גנטלוס. לפי הסיירים שלנו, הם מתחבאים בתוך המערות האלה. אז תפקחו את העיניים. גם בנות ווינקס נמצאות כאן עם רוקסי ועם אורגנה. אז בואו נסתלק מכאן, אוגרון. לא, אם נברח נצטרך לברוח למשך שארית חיינו. ממד אומגה ומבוך של קרח ואבנים. אנחנו נמתין להם כאן ואז אנחנו נקה בהן. זו ההזדמנות האחרונה שלנו להיפטר מהאויבות שלנו. אני שמעתי קולות, הם הגיעו ישר מהכיוון הזה. מקום מפחיד זה. זה העולם שאליו הגלו את כל הפושעים הכי נוראים. היי, אל תדאגי. היקום של מג'יקס הרבה יותר נחמד. אני ממש מקווה שזה נכון. גנטלוס היה כאן, ולרוע המזל הבנות האלה נתקלו בו. הן קרות, אבל הן עדיין בחיים. מה עשיתם לאחיות שלנו? תעצרו, אנחנו רק מנסים לעזור להן. טוב, תתכוננו, לפי הסימן שלי. לא באתי הנה כדי להילחם בך, נבולה. אני רק רוצה שתחזרי הביתה ותפסיקי עם השנאה הזאת כבר. רק תסתכלו סביב, הקור הזה, הייאוש הזה, זה מה שיש לאוגרון ולקוסמים שלו בלב. את בכלל לא דומה להם, את טובה יותר מהם, וזו ההזדמנות שלך להוכיח את זה. אני הבנתי את זה הודות לבת שלי. הבת שלך? אני כאן בזכותם של רוקסי והחברים המדהימים שלה. אם הכזבתי אותך כמלכה, אז אני בטוחה שיום אחד רוקסי תצליח בזה טוב יותר. אני מוכנה לוותר על הכתר שלי עכשיו כדי שתחזרו הביתה. בואו נחזור הביתה, בואו נחזור לחיים. מלכתי. תחזרי להיות הפייה של השלום, נבולה. העולם זקוק לך. בחיים לא. עכשיו! אני אתפוס אותך, אוגרון! לילה, לא! סקאי, אתה והמומחים תלוו את הפיות למקום בטוח, רחוק מכאן, אוקיי? בואו מכאן, מהר יותר! עכשיו התור שלנו. את תישארי עם הפיות שלך, מורגנה. אנחנו הולכות להחזיר את החברה שלנו. כן, אנחנו חייבות להחזיר את לילה.
בפרק הבא. רגע האמת הגיע אל בנות ווינקס. האם הכוח של השלום ינצח וישרה שוב שלווה על כל המימד הקסום? או שנתיב הנקמה ינצח והאבל על נבור ירעיל את ליבה של לילה לנצח?